כבר 8 שנים, מאז 2008, עסוקה בהקלדה. יותר מ-120 קבצים נשלחו, זאת הקלדה. בהתחלה היו התלהבות והפתעות. מה נפגש עם סיפורי משפחת ריבלין לפני הריבלין הזה והעליות הראשונות. עם הזמן נכנסתי לעובי הקורה, לפגישותיי עם ראשית ההתיישבות, הפלמ"ח וההגנה. הקמת ההסתדרות עם דוד בן גוריון, רופין, ברנר וברל כצנלסון. בין אלו שעברו במקלדת שלי, הוגים ויוצרים כמו ילג ואחד העם. זכיתי גם להקליט את צ'יבי של בלה סרש, סיפור מהילדות, שעם חנה ביתו נפגשתי לפני יציאת על השליחות. ותודה מקרב לב למובילי הפרויקט על האפשרות להעלות לאתר את ספרו של סבי זאב כרמי, מחנך בדרכו. על החדשנות, בתחום הפדגוגיה השיתופית והאמנות בראשותו, לטובת סטודנטים לחינוך והוראה באוניברסיטה ובמכללות. מחזקת בי את הרגשת השליחות וההמשכיות, ומצטרפים לזה בני משפחתי העוסקים לחינוך. ולבסוף, גם הומור, אגדה ודברי חולין עם חנניה רייכמן ומנורת הזהב של פלדין. ומבחוץ, תרגומים של מלחמה ושלום, אנה קרנינה, דיקנס ומאהבה של לדי צ'אטלי. גם תלמות מהפילוסופיה התגרו את המחשבה, כמו הדת והחיים, גם תולדות הפילוסופיה החדשה. עוד רבים הקטעים איתם נפגשתי במהלך השנים, מגיעות בנושאים מגוונים שקישרו אותי עם הספרות, ההיסטוריה וההגות בכלל כותבים שונים ומשונים. בכל שלב ושלב, בכל קטע שהקלטתי, מצאתי את עצמי מקושרת לראייה רחבה של הידע האישי, למעגלי חיי וכמובן לסקרנות והדחף להרחיב אופקים. בזכות המארגנות שהגישו לי את מגוון הקטעים. פעילות זו מהווה הרחבה והעשרה לכתיבה בה אני עוסקת בתקופה האחרונה. התחושה שבתרומתי אני נתרמת מתעצמת עם העבודה, מוסיפה כוח לפעילויות האחרות בהן אני מתמדדת. ולבסוף, המפגש עם מתנדבי הפרויקט, בעיקר דרך הפייסבוק, אך גם בדרך החווייתית, נותנת הרגשה של קבוצה, גם אם לרוב לגמרי וירטואלית. לסיום, אני מודה לתלמידתי יהודית דיאמנט, שלפני יותר מ8 שנים, שבזכותה עוברות השנים להרגשת ערך ועניין. תודה לצוות המוביל, הקשור לכל אחד ואחת מאיתנו, בסבלנות, סובלנות, טיפול אישי ומענה מיידי. מאחלת המשך פורה ומפרה לשנים הבאות, בברכת שנה טובה וברוכה בהישגים. שנה טובה של שלום, שלווה ואחווה לכולם.